פרשיות של חומש שמות. תחילת חומש שמות זה הנושא של הגלות. בספר אוהב ישראל, וזה מופיע בעוד מספרי המקובלים, אז הוא מביא שמה שעיקר הגלות זה גלות הדעת. ככה הוא קורא לזה. עיקר הגלות היא גלות הדעת. וזה דבר שצריך להסביר אותו. אנחנו יודעים, עם ישראל בגלות, יש גלויות, עם ישראל במצרים, גלויות. אז הוא אומר, ידוע, כי עיקר הגלות הוא גלות הדעת. והוא מבסס את זה על מה שהגמרא במסכת נדרים אומרת, דעה קנית מה חסרת. דעה חסרת, מה קנית? אם יש דעה, יש הכל. אם אין דעה, אין כלום. אז כדי להבין את הדבר הזה של גלות הדעת, אז קודם כל צריכים להסביר מה זה דעת. ולאט לאט ניכנס לתוך הדברים האלה. אז האמת היא שהנושא של דעת הוא בהתחלה של התורה זה כבר מופיע. חטא אדם הראשון, זה שאדם הראשון אכל מעץ הדעת. ויצב השם אלוקים אל האדם לאמור מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, כי ביום אכולך ממנו מות תמות. אז החטא של אדם הראשון היה שהוא אכל מעץ הדעת. עכשיו, אם הוא חטא מעץ ואכל מעץ הדעת, אז הוא צריך למות. אבל כולנו יודעים שלא רק הוא מת, כולנו מתים בסוף. מאז אדם הראשון, כל בני אדם מתים. וזה מחטא עץ הדעת. זאת אומרת שהדבר הזה, הפגם הזה של האכילה מעץ הדעת, זה היה פגם מאוד מאוד גדול, כי אחרת אין סיבה שמה שהאדם חטא זה ישליך על כל הילדים שלו. בתורה אנחנו יודעים שלא יומתו אבות על בנים. בנים לא יומתו על אבות, איש בחטאו יומת. אז מה שייך שאדם הראשון חטא וכולם מתים בגללו? אז זה ברור שיש כאן משהו שהוא מאוד מאוד גדול בנושא הזה של עץ הדעת. יש פה איזשהו שינוי של מצב. אז נדבר על זה. עץ הדעת טוב ורע. זה עץ שהוא דעת טוב ודעת רע. אז כדי להבין, קודם כל צריכים להסביר מה זה טוב וגם מה זה רע. דעת טוב, דעת רע. מה זה הדברים האלה? אנחנו מוצאים בתורה שהכהן, כשהוא מסדר את הנרות, אז כתוב, בהיטיבו את הנרות יקטירנה. לסדר את הנרות, להכין את המנורה, להדלקה שלה, זה נקרא הטבת הנרות. הטבה. זאת אומרת, הטבת הנרות. לסדר את הנרות, להכין את הנרות. מה זה להיטיב את הנרות? להיטיב הכוונה היא להכין את הנר למה שהנר מיועד לעשות. הנר, התפקיד שלו זה להעיר. כדי שהנר יעיר, צריך לסדר לו שמן, פתילה, לסדר אותו כמו שצריך. זה נקרא להיטיב את הנרות. זאת אומרת, טוב במובן שלו זה, המובן הפשוט של המילה טוב זה, לסדר דבר שהוא יהיה מוכן למטרה, לתכלית שלשמה הוא עשוי. אם אתה מכין את זה טוב, אתה מכין את זה נכון, זה נקרא טוב. כשאנחנו מוצאים בתורה, ויער אלוקים את האור כי טוב. מה הכוונה? האור הוא טוב במובן הזה שהאור מותאם לתכלית שהאור עשוי להיות לה. זה הכוונה טוב. טוב זה דבר שהוא מותאם, שהוא נכון למה שהוא עשוי להיות. בוא נגיד לסדר שולחן, אז בוא נקרא גם כן לסדר שולחן, נגיד להיטיב את השולחן. כל דבר אפשר לקרוא לזה, לתקן אותו. אבל היות שבתורה המקום הראשון שהכיתוב מוזכר על אור, לכן רק על אור אומרים להיטיב, להיטיב את הנרות, נרות עשויות לאור. אז רק על זה אומרים את המושג טוב, אבל בעצם טוב זה דבר שהוא מכין את עצמו למטרה שלשמה הוא הוכן. כן, בתורה, בגמרא כתוב, לעולם ייכנס אדם בכי טוב ויצא בכי טוב. אדם שיוצא מהעיר בזמנם, הדרכים היו בחזקת סכנה, ובלילה היה מאוד מסוכן להסתובב מחוץ לערים. אז שאדם יצא בכי טוב, הכוונה היא שיצא בבוקר, ושיחזור לעיר גם כן ביום, לא לחזור בלילה.
כי טוב. טוב זה תמיד הולך על אור. כן, אנחנו מוצאים בתורה, וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי, ותער האישה ותלד בן, ותראה כי טוב הוא. היא ראתה שהילד שהיא ילדה, זה משה רבינו, היא ראתה אותו כי טוב. אז רש"י אומר, מה זה כי טוב? התמלא הבית אורה. על מושג של טוב, כן, טוב, זה מופיע על אור. פעם הראשונה בתורה, כי טוב זה הולך על האור. טוב. אבל לדעת, המושג טוב זה הכוונה היא להכין דבר אל התכלית שלו, אל התכלית של שמה הוא מיועד. אם טוב זה להכין דבר אל משהו מיועד, אז מה זה רע? רע זה דבר שהוא לא יגיע לתכלית של שמה הוא עשוי. כן, יש פסוק, תרועם בשבט ברזל. רע זה מלשון רעוע, תרועם, אז רע שאומר תרוצץ, לשבור את זה. אדם שעולה על סולם שהוא רעוע, הוא לא יגיע לאן שהוא רוצה להגיע. הסולם ייפול והוא ייפול. רע זה מלשון רעוע. טוב זה מלשון, שזה הכוונה היא שזה מביא את הדבר אל התכלית שלו. רע לא יגיע לשום מקום. רע זה דבר קטוע. הרע תמיד מציג את עצמו כאילו הוא טוב. בוא תעשה מה שאני עושה, זה הכי טוב. אבל זה רע. איתו לא נגיע לשום תכלית. זה טוב וזה רע. אז יש לנו עץ הדעת, טוב ורע. יש כאן דעת שהיא מביאה לתכלית, ויש כאן דעת שלא מביאה לתכלית. זה היה העץ הזה. זה מסוג עץ מוזר. שאוכלים את הפרי שלו, והפרי הזה יכול להביא אותנו אל המטרה שלשמה באנו לכאן, והעץ הזה יכול להביא אותנו לא למטרה שלשמה הגענו לכאן. לתקע אותנו איפשהו בדרך. וזה עץ הדעת, טוב ורע. מה זה דעת? אז המושג דעת גם מופיע בגמרא. אומר אביי, כן, זה ממרא בגמרא בשם אביי. אין אני אלא בדעת. אדם אני. מי נקרא אני? אני זה אדם שאין לו דעת. מי שאין לו כסף זה לא אני. אצלנו הכל זה כסף. אביי אומר, עזוב כסף, יש כסף, זה בכלל לא קשור. אין אני אלא בדעת. בארץ ישראל היו אומרים, דדה בקולבי, הכוונה היא, זה שיש לו את זה, מי שיש לו דעת, יש לו הכל. ומי שאין לו את זה, דדה לא בי, מה בי? אדם שאין לו דעת, אז מה יש לו? מה, יש לו מכוניות, יש לו בתים, אין לו כלום. דעת זה הסוד של החיים. דעת זה דבר שהוא מאוד חשוב, חזרנו נותנים לזה מאוד חשיבות, אבל אנחנו עדיין לא כל כך ברור מה זה בדיוק הדעת, מה זה הדעת הזאת. אצל בצלאל בן אורי בן חור, שהוא בנה את המשכן, הוא היה בסך הכל צעיר, היה בן 13, הגמרא אומרת. אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, ואני קראתי בשם בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, תיקח אותו, שהוא יבנה את המשכן, ואמלא אותו בחוכמה ובתבונה ובדעת. חוכמה, תבונה ודעת. חוכמה, בינה ודעת. אנחנו בתא חונן, זה לא בכל הנוסחים. הנוסח הספרדי ונוסח ספרד שהאשכנזים מתפללים בו. חוכמה, בינה ודעת. בנוסח האשכנז, אז הנוסח הוא דעה, בינה והשכל. אבל חוכמה, בינה ודעת. תבונה זה בינה. חוכמה, בינה ודעת. אז רש"י מסביר על המקום, מה זה חוכמה, מה זה בינה, מה זה דעת. אז רש"י אומר, חוכמה זה מה שאדם מקבל מאחרים. חוכמה זה דבר שאני לא יכול להגיע אליו לבד. אני צריך שמישהו יכניס לי, זה כל האקסיום, דברים שהם הם לא נלמדים משום דבר. לבד אפשר להבין אותם, אני צריך לקבל אותם. זה חוכמה. בינה. בינה זה עוד בית. בית זה שתיים. להבין דבר מתוך דבר. יש לי כל מיני הבנות שאני יודע, דברים שאני יודע אותם. ואז אני עושה ניסוי בתהייה, ואני בודק. אם זה ככה, סימן שזה לא ככה. אז אני יודע את הדבר הראשון, אם זה ככה. אבל מזה אני מבין שאם זה ככה, אז זה לא ככה, זה כבר מבין. זה בינה. להבין דבר מתוך דבר. מה שקורה מהיום למדע, מדע, בלשון הקודש, המילה המדויקת יותר, המדע הוא בעצם הוא בודק על ידי ניסוי ותהייה. הוא בודק תופעות. מודד, בודק. זה לא מדע, אלא זה בעצם בינה, זה תבונה בלשון הקודש. תבונה, להבין דבר מתוך דבר. ובדעת, רש"י שאומר דעת זה רוח הקודש. אז יוצא שכאילו חוכמה, בינה ודעת, כאילו חוכמה ובינה זה דברים שהם שכליים. דעת שזה רוח הקודש זה כבר לא קשור, זה לא קשור בכלל לעניין. אז זה כן, יש לזה כן קשר. דעת בלשון הקודש זה חיבור. זה חיבור. והאדם ידע את חווה אשתו. ידיעה בלשון הקודש זה לשון של חיבור. דעה.
רוח הקודש הכוונה היא אדם שהוא מחובר למקום הנכון. זה דעת. אבל גם אצלנו בעברית פשוטה, גם בלשון הקודש הפשוטה, כן? בלי עכשיו להיכנס לרוח הקודש. אנחנו עכשיו זה שעת לילה. כן? אנחנו מדברים עכשיו זה שעת לילה. כל מי שיוצא החוצה רואה. לילה. אם אני אשאל מישהו, מה עכשיו? זה לילה. הוא לא יגיד, אני מחכים שזה לילה, אני מבין שזה לילה. הוא יגיד, אני יודע שזה לילה. למה לא חוכמה? למה לא בינה? למה משתמשים במילה יודע? יודע זה השלב השלישי. חוכמה ובינה זה השלבים שהם שכליים נטו. אדם מבין, חושב, שומע מה שאומרים לו. יודע, הכוונה היא שכל התובנות האלה כבר נתפסות לתוך החיים שלו. אם עכשיו זה לילה, אדם אומר, אני לא מבין שזה לילה, אני יודע שזה לילה. כי גם יבוא עכשיו, כן, אלברט איינשטיין, ויעשה לו נוסחאות על לוח שלם, ויסביר לו שעכשיו זה יום. זה לא מחילה מכבוד תורתך, אני לא יודע, אבל זה לילה. אני לא יודע, לא מבין, אתה אומר לי, זה, אין לי מושג. זה לילה. אני יודע. ידיעה זה מה שכבר, דברים שאני למדתי אותם, אבל נכנסו לתוך החיים שלי. היום זה כבר לא נתון לשום ויכוח. זה ככה. זה דברים שאני יודע אותם. אם מישהו יבוא להתווכח איתי שהשם שלי הוא שם אחר וזה לא השם שלי, מה שאני קוראים לי, אני תפסיק לבלבל לי את המוח. אני יודע שקוראים לי ככה. זה כבר ידיעה. ידיעה זה חיבור. כשאנחנו מסתכלים בחז"ל, ילד בן 13, ילדה בת 12, אז הם חייבים במצוות. איך אנחנו מגדירים את הגיל הזה? נקרא בר דעת. בר חיובה. בר דעת. עכשיו בחזל כל ביטוי הוא מאוד מדויק. כל לשון בחזל היא מאוד... מה זה בר דעת? בר בארמית זה בן. הוא בן דעת. לא, לא נקרא לו בן חוכמה, בן בינה. למה בן דעת בדיוק? מה זה דעת? אז המנחת חינוך הוא אומר, כן, מנחת חינוך זה אחד מהאחרונים שכתב ספר על ספר החינוך, שזה הראשונים. אז הוא אומר שתדעו לכם, קטן, קטן באמת הוא בר מצוות. ילד קטן, הוא בר, הוא... המצוות שייכות אליו. הוא יהודי, הוא לא גוי. ילד קטן, יש לו מצוות. אבל אי אפשר לחייב אותו במצוות. ולמה? כי הוא לא בר דעת. מה זאת אומרת? כן, לנו זה לא לחשוב שילד קטן לא חייב, הוא לא שייך במצוות, הוא שייך במצוות, הוא יהודי. גם ילד קטן הוא יהודי, יהודי כמוני בדיוק. אבל אי אפשר לחייב אותו. כשאני אומר לא לילד בן שנתיים, ילד בן שנתיים אין לו בכלל שכל, אבל ילד בן שבע, הוא עולה על שולחן וקופץ, עולה על שולחן וקופץ, מה אני אגיד לו? זה מסוכן. מסוכן, תפסיק לעשות את זה. זה מסוכן. אבל אני שואל אתכם, מה, הוא כל כך טיפש, הוא לא יודע שזה מסוכן? הוא לא יודע שלקפוץ משולחן זה מסוכן? הוא עושה דברים מסוכנים, ילדים עושים דברים מסוכנים. ואנחנו כמבוגרים מזרים אותם, סכנה, סכנה. הוא לא ילד טיפש, הוא ילד חכם. הוא מבין שזה מסוכן. אז למה הוא עושה את זה? הוא עושה את זה מכיוון שבשכל אין לו בעיה, הוא מבין מצוין. כשאנחנו מדברים לילד, אומרים לו, תגיד, אלף פעם אמרתי לך, מה אתה לא מבין? לא, הוא מבין, אין לו בעיה בשכל, הוא מבין מצוין. הבעיה שלו זה שזה לא נכנס, הוא לא מפנים את זה בעברית קוראים לזה. זה לא נכנס לו לחיים שלו. אנחנו כאנשים מבוגרים יודעים דברים, אבל אנחנו יודעים להוריד את זה, הוא יותר לא עושה את זה, לא נוגע בזה. זה מסוכן. לא יעשה דבר כזה. ילד אין לו בעיה בהבנה, הוא מבין שזה מסוכן. אבל זה בערך כמו שאנחנו יודעים שיש כל מיני סוגי מאכלים שהם לא בריאים. ואנחנו יודעים 100% שזה לא בריא. אבל אנחנו עדיין עושים את זה, אוכלים את זה. איך אתה אוכל את זה, אתה יודע שזה לא בריא? אני יודע, כן, בשכל אני מבין את זה, אבל לא הכנסתי את זה לתוך החיים שלי. יש דברים שאני לא נוגע בהם. זה נכנס לתוך החיים שלי, זה לא נוגע יותר. זה הדעה. סתם תדעו שהספירת הדעת, המקום שלה, זה נמצא פה בעורף. בעורף זה בנקודת החיבור בין הגולגולת לתחילת עמוד השדרה, המפרקת שם למעלה. עכשיו זה ספירת הדעת. הקשר של תפילין נמצא בספירת הדעת, יושב על ספירת הדעת. משה רבינו הוא כנגד ספירת הדעת. הדור הכי גבוה שהיה בעם ישראל אי פעם, זה היה דור דעה. דור דעה זה דור אנשי המדבר. מי היה המנהיג שלהם? משה רבינו, שהוא ספירת הדעת. משה רבינו רצה לראות את אלוקים, לא משנה מה הכוונה לראות, אבל רצה לראות. אז אמר לו אלוקים, לא יראני האדם וחי.
מה הוא כן הראה לו? אמר לו, אחוריי יראו, פניי לא יראו. מה זה אחוריי? אנחנו אומרים את זה בתפילה. קשר של תפילין הראה לענב. ענב זה משה רבנו, ענב מכל האדם. מה הוא הראה לו? את הקשר של תפילין, הראה לו את ספירת הדעת. כי משה רבנו זה דעת, הוא מנהיג של דור דעה. דעת זה הנקודת החיבור בין המוח לבין הגוף. זה נקודת החיבור. מה שמחבר, מה שמוריד בשכל, כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה. אממה, אבל אנחנו לא תמיד בהכרח גם עושים עם זה משהו. לפעמים כן, לפעמים לא. זה לא מחובר לנו לתוך החיים. ילד קטן רוצים להסביר, אומרים לו, אש זה מסוכן, אש זה שורף, אש זה חם. ילד מבין שאש זה חם? הוא מבין. אבל עדיין הוא יתקרב לתנור. אם רוצים באמת, זה לא צורת חינוך נכונה, אבל אם רוצים שילד באמת לעולם לא ייגע בתנור, לא יתקרב לתנור רותח, תת לו פעם אחת לגעת בו. זה הכל. פעם אחת הוא ייגע וזה יהיה מחוות אש, הוא יקבל קביעה ביד, הוא לא יתקרב יותר לתנור. מה קרה? הורדנו לו את המושג חם אל החיים שלו. הוא ירגיש מה זה. זה יתחבר לו לתוך החיים, זה כבר עכשיו, זה כבר לא בחוכמה ובבינה, זה בדעת, הוא יודע, תנור לא מתקרבים. זה דעת, זה הכוונה דעת. עץ הדעת טוב ורע, זה צריך לדעת. עץ הדעת טוב ורע, עד שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת, האדם היה מחובר לטוב, לא היה מחובר לרע. לאדם לא היה יצר הרע, לחווה לא היה יצר הרע. ואנחנו רואים את זה גם בתורה, היה צריך לבוא מישהו מבחוץ, הנחש, שסייני באוכל, שסייני באוכל. הנחש הגיע ומפתה אותה מבחוץ. לחווה עצמה, מתוך עצמה, אין הטעיה לרע. היא משוגעת לאכול מעץ הדעת? השם אמר לא לאכול. אדם הראשון יוכל... בלי שיהיה כוח של פיתוי שיעבוד עליו מבחוץ, אין שום סיכוי שבעולם. כי האדם היה טוב. מה הכוונה טוב? הוא מחובר לתכליתו. האדם הראשון ידע טוב מאוד, ידע, חי את זה. מה צריך לעשות? כשהאדם הראשון אכל מעץ הדעת, העץ הזה זה דעת טוב ורע. העץ הזה מאפשר לנו להיות מחוברים לטוב, כמו שאנחנו מחוברים לרע. זאת אומרת, האדם הפך להיות ליצור שהחיבור לרע הוא מובנה בתוכו כבר. ואנחנו רואים את זה בתוך עצמנו. אנחנו יודעים טוב מאוד, המון דברים, שזה לא טוב לנו. זה לא טוב, זה רע, רע, רע. ואף על פי כן, אנחנו מחוברים לזה. ממש קשה לנו להוציא את זה מתוכנו. איפה השינוי הזה קרה? מתי זה קרה? מתי האדם התקלקל, הפך להיות ליצור שיודע להתחבר לרע? לא לעשות רע, להתחבר לרע. חיבור ממש פנימי. זה בעץ הדעת טוב ורע. וזה מה שאמר לו הקדוש ברוך הוא, כי ביום החולך ממנו מות תמות. זה לא עונש. אם זה עונש, אז הוא היה צריך להיענש. מה אנחנו האשמים? הוא אכל מעץ הדעת, אחרי אנחנו צריכים למות. מה הקשר? שהוא ימות, למה אנחנו? ברגע שהאדם הופך להיות ליצור שמחובר לרע, אז הרי מה זה אדם וחי לעולם? זה אומר שהאדם עובר מהעולם הזה ישר לעולם הבא, והוא נצחי כל הזמן. אי אפשר להגיע לעולם הבא, אי אפשר להיות נצחי, לתת נצחיות לדבר שמחובר לרע. רע זה רעוע, הוא לא מחובר לתכלית. זוכרים? רע זה חיבור, זה טוב, זה דבר שמחובר לתכליתו. הוא טוב למה שהוא צריך להיות. רע זה דבר שלא מגיע לשום מקום. ברגע שהאדם הוא יצור נצחי, ומצד שני הוא מחובר לרע, אז אתה לוקח את הרע ושולח אותו אל הנצח. לא יכול להיות, זה שני מושגים שמסותרים אחד את השני. זה יצור שהוא בלתי אפשרי. הוא לא יכול להיות גם וחי לעולם וגם רע. כי זה או רע או וחי לעולם. אומר לו בורא עולם, כי ביום החולך ממנו, מות תמות, אם אתה תבחר להתחבר לרע, תדע לך, את הרע הזה, הוא לא יכול להמשיך לנצח, הוא חייב למות. זה לא עונש, זה סיבה ותוצאה, סיבה ותוצאה. כן, האדם הוא עפר מן האדמה. זה רק כתוב בתורה, ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים. ברגע שבן אדם הרס את היצור הזה שנקרא האדם, הוא חיבר אותו לרע, הוא הפך אותו למשהו קטוע, הוא הפך אותו. אז אין ברירה, כי אתה תחזור אל האפר, כי אפר אתה ואל אפר תשוב. ואז בתחיית המתים, מה שנקרא, כביכול, כל אחד מאיתנו ייוולד מחדש, ייברא מחדש, כמו אדם הראשון קודם החטא.
אבל את הבריאה הנוכחית של הבריאה, כמו שהבריאה האדם הראשון וכל תולדותיו, זה יצורים שהרע זה חלק מהם, מחובר ב-DNA שלנו זה נמצא. לכן כשאנחנו מרגישים שאנחנו מחוברים לרע, שאנחנו, אנחנו לא צריכים פיתויים. לפעמים גם מפתים אותנו. אבל אנחנו יודעים לעשות חטאים יופי יופי עם עצמנו. זה זורם לי, זה חלק ממני. המשיכה לרע היא חלק ממני. עכשיו אתה אומר, מה, אני יצור מעוות? מה, אני לא נורמלי? לא, אתה נורמלי, הכל בסדר. הכל בסדר, פה תמשיך. עכשיו צריכים לטפל בבעיה הזאת, אבל זו בעיה שהיא ב-DNA שלנו, זה חטא אדם הראשון. ולכן, פה, כי ביום החולך ממנו מות תמות, זה סיבה ותוצאה, היות שאתה כזה, אתה לא יכול לחיות לעולם. לחיות לעולם זה אומר לתת קיום נצחי לדבר בלתי אפשרי, שרע. רע זה ניתוק מהתכלית. אתה רוצה להגיע לתכלית הבריאה? לא שייך. ביום החולך ממנו מות תמות, וזה מה שאמר לו הקדוש ברוך הוא, בזיעת אפיך תאכל לחם, עד שובך אל האדמה. כי ממנה לוקחת, כי עפר אתה ולעפרת שוב. זה היה העונש, מה שהקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, בחטא אדם הראשון. דברים פשוטים. כשלומדים את התורה סתם ככה, קוראים את התורה שבכתב, קשה מאוד להבין מה היה, מה הסיפור שם בכלל. עכשיו, לא שעכשיו אנחנו הסברנו, כן, עד הסוף, אבל את הפרינציפ, קצת להרגיש ככה, לטעום טעם בדבר. מה היה שם? הדברים הם מאוד פשוטים. אז דעת זה חיבור. טוב זה חיבור, זה ללכת אל התכלית, אל הסוף, עד הסוף. רע זה רעוע, קטוע. עץ הדעת, טוב ורע, זה עץ שמי שאוכל ממנו, אז הוא מחובר לטוב, אבל הוא מחובר גם לרע. הוא יצור שיודע להרוס את עצמו. אנחנו רואים את זה. כל אחד יכול לראות את זה על הסובב אותו. לפעמים אנחנו רואים, זה מאוד קל לנו להיות שיפוטיים על אחרים, על עצמנו אנחנו נוגעים בדבר. אבל על אחרים, לפעמים אנחנו אנשים, אנחנו לא מבין איך הוא עושה את זה, מה הוא לא מבין, מה הוא מפגר, מה הוא לא רמן. הוא הורס את עצמו, הוא הורס את עצמו בידיים. הוא הולך לאבדון. אנחנו לא מבינים את השני. אבל תהיו רגועים, גם הוא לא מבין אותנו. כל אחד מאיתנו עושה שטויות. ואנחנו בשמחה הולכים לשטויות, אנחנו לא מצטערים לפי שאנחנו עושים את זה. בקושי מצטערים אחרי. בקושי. בחטא כתוב, ותרא האישה כי טוב העץ למאכל, וכי תאווה הוא לעיניים, ונחמד העץ להשכיל. הרמב"ן אומר, נחמד הכוונה היא חמדה. באכילה מעץ הדעת, כן, אז השכלנו לחמוד, התחלנו להיות חמדניים. אבל כל הדברים, שימו לב, מה היא ראתה בעץ הזה? טוב העץ למאכל. אנחנו גם רואים אוכל, או, זה עושה לנו את זה. מתלהבים. טוב העץ למאכל, תאווה הוא לעיניים, נחמד העץ להשכיל, יש לנו תאווה, יש לנו חמדה, אנחנו מרגישים את זה. היא ראתה את זה. שום דבר משלושת הפרמטרים האלה שהיא ראתה בעץ, לא קשור לדברים שכליים. רגע, דע מעין, באת לאן אתה הולך, מה עכשיו עץ נחמד לתאווה לעיניים, נחמד העץ לא חמדה, לא תאווה ולא טוב למאכל. כל שלושת הדברים האלה לא קשורים מעין באת ולאן אתה הולך. כשאדם חכם יודע, כן, אם בן אדם, כן, אומרים אותו, כשיש לו מחזיק ביד, יש לו את הטופס של מפעל הפיס, הוא זכה ב-X מיליונים, נגיד 5 מיליון. אומרים, תקשיב מה מילה. ב-10 בערב נסגר המפעל הפיס. עכשיו 9:30, יאללה, עוף. באמצע הוא רואה חנות פלאפל, לפות. הוא מריח? הוא לא מריח. זה לא שהוא מריח ומתגבר, הוא אומר, אחר כך. הוא לא מריח. אם מישהו יגיד לו, בוא, תראה מה אמרת, תראה מה יש פה. הוא לא רואה אפילו. הוא מכוון מטרה. הוא יודע מאין הוא הגיע, הוא יודע לאן הוא הולך. כל האמצע, הוא לא רואה שום דבר, הוא מכוון. כל הדברים האלה של טוב העץ למאכל, תאווה הוא לעיניים, דליקטס, איזה יופי, טענו, משהו. לא מדבר אליו בכלל. אבל כל מי שמכיר אותו אומר, בונה, זה לא הבן אדם, אני מכיר אותו, הוא רואה אוכל, הוא מתבלבל. לא עכשיו. עכשיו הוא מכוון מטרה. כל הדברים האלה שקורים בחטא עץ הדעת, טוב ורע, האדם, כן, הרמח"ל בספר מסילת ישרים, הבאנו את זה המון פעמים, וזה, כמה שלומדים את זה, זה כל כך מתוק, זה לא נגמר המתיקות של הדבר הזה.
הרמח"ל מתחיל, בסדר, מסילת ישרים, המסילה של הישרים, הדרך שהישרים צריכים ללכת בה. יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה, שיתברר ויתאמת אצל האדם, מה חובתו בעולמו? הוא אומר, שאלה ראשונה, האדם צריך לשאול את עצמו בבוקר כשהוא פוקח את העיניים. רגע, לאן אני הולך? בשביל מה אני פה? אני סתם טעות סטטיסטית, נפלתי, צנחתי בעולם. בשביל מה אני פה? אנחנו לא שואלים את השאלה הזאת. אבל אומר הרמח"ל, יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה, האדם שהוא באמת רציני עם עצמו, צריך לשאול את עצמו, שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו. ולמה צריך שישים מבטו ומגמתו בחל, בכל אשר הוא עמל כל ימי חייו? לאן אתה הולך? מה אתה עושה? למה? בשביל מה? מי? מה? כמה? למה? שאלות פשוטות. אדם צריך לשאול את עצמו. ואז הרמח"ל לא משאיר אותנו בספקנות, מיד עונה את התשובה. והנה מה שאורנו חכמנו זכרונם לברכה הוא. חז"ל ענו לנו, הסבירו לנו מה, בשביל מה באנו לפה. שהאדם לא נברא אלא להתענג על השם. האדם נברא בשביל להתענג. ליהנות. עכשיו, זה לא צריך רמח"ל, זה כל אחד מאיתנו יודע את זה. מה אנחנו מחפשים? כל היום ליהנות. אנחנו מחפשים ליהנות. אנחנו לא הולכים לשום מקום שנסבול שם, רק למקומות שאנחנו חושבים שיהיה לנו טוב. מענג, מענג, רוצים להתענג. בספר יצירה של אברהם אבינו כתוב, אין בטוב למעלה מעונג. עונג זה הדבר הכי טוב שיש, אותו מחפשים. ואין ברע למטה מנגע. נגע ועונג זה אותם אותיות. זה שינוי. עונג יכול להפך להיות לנגע. נגע, כולנו יודעים, אם לא מטפלים בו, מתהפך להיות לנמק, השם בשמו זורק את האדם. נגע ועונג, זה בקלות, זה אותם אותיות ממש. ואפשר מעונג להגיע לנגע, אבל אנחנו מחפשים עונג. רק מה הרמח"ל, העונג האמיתי זה להתענג על השם, אין עונג גדול מזה. למה שלבורא עולם יש להציע לנו הנאות רוחניות, אין שום דבר בעולם הזה שיכול להשתוות לזה. העולם הזה גם מציע עונגים, תענוגות. אבל התענוגות שלו הן רגעיות, הן גדולות מאוד יכולות להיות. יש לעולם הזה בהחלט מה להציע. מי שפעם נסע ברכב יוקרתי עם פינוקים, זה עושה את זה. רבותיי, זה עושה את זה. לא עשיתי את זה הרבה, אבל עשיתי, יש בזה. זה טוב, תאמינו לי. משהו משהו. אבל זה נכון, זה עונג, זה עונג, זה נותן משהו. אבל אומר לך הרמח"ל, תקשיב, להתענג על השם זה יותר מזה. וליהנות מזה בשכינתו, שזהו התענוג האמיתי והעידון הגדול מכל העידונים שיכולים להימצא. רק מה, מקום העידון הזה הוא העולם הבא. זה נמצא בעולם הבא. למה? כי העולם הזה אומר, לא נברא בשביל זה. העולם הזה הוא לא נברא, העולם הזה זה עולם של עבודה, לא העולם של תענוגות. אנחנו מחפשים, אנחנו כולנו רוצים תענוגות, אבל רוצים אותם כאן ועכשיו. זה מה שבעצם היה לעץ הדעת להציע לחווה. ותרא האישה, הוא פיתה אותה, ואז מה? פתאום היא ראתה, כי טוב העץ למאכל. חיטבה הוא לעיניים. ונחמד העץ להשכיל, פתאום היה לה חמדה. נחמד משום חמדה, חימוד. זה תקע אותה לכאן ועכשיו, זה דברים שהם לא שכליים. אדם שהוא מכוון מטרה, לא רואה את הפיתויים שבדרך. אמרתי לכם את זה פעם. אם אדם נכנס לתוך אולם, ויש שם מאכלים משובחים שאין כדוגמתם, שולחנות, שולחנות, והוא אומר, רבותיי, כל זה למי? בשבילך אומרים לו. הכל, הכל בשבילי? הכל בשבילך. אפשר? חופשי? חופשי! הכל בשבילך. יש רק משהו אחד שיכול לעצור אותו מלאכול שם. אם יאמר לו איזה מישהו, לחש לו באוזן, לא תסתכל, תקשיב, טוב, הכל פה שלך זה נכון, לא עבדו עליך, הכל אמיתי, משהו, משהו, כל מה שיש פה. אבל תסתכל טוב, תורא בקצה החדר יש דלת. אם תפתח אותה, אתה תראה עוד חדר, ויש שם אוכל עוד יותר טוב מפה, וגם הוא בשבילך. חבל להתלכלך על פה, חכה לשם. זה בערך העולם הזה והעולם הבא. אנחנו פה, והכל בשבילנו. הושט היד, רק תיקח, הכל מולך, הכל נמצא. אנחנו מחפשים עינוגים. אדם שחי אצלו טוב טוב את העונג הגדול שמחכה לו, אז מנתם מסתדר עם מה שיש, כי הוא בדרך לדבר האמיתי. אתם
מקשיבים פה כבר, האוזן רגישה יכולה כבר לשמוע את הטוב ואת הרע. רע תוקע אותי כאן, לא יגיע אל התכלית. לא באתי בשביל פה, באתי בשביל החדר השני. טיפש, אומר, רגע, רגע, אבל עד שאני בטעם אני אוכל פה. אתה סותם את עצמך, לא יש לך מקום לדבר האמיתי. אתה גומר את הכל פה, חבל. טוב ומחובר לתכלית, עד הסוף. רע זה רעוע, קטוע, הוא יתקע פה בחדר. הוא לא יגמור את הזמן, הוא לא יגיע עד לשם. על זה התורה ציוותה אותנו, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. העין והלב, העין מספסרת ללב את העבירות. הוא רואה את זה, הוא רואה את זה, הוא רואה. והלב חומד. למה הלב חומד? מאיפה זה בא לו? הלב חומד, זה חטא אדם הראשון, זה נכנס לנו. וזה כל הזמן נמצא בתוכנו. ויש את העין שהיא ככה, הפריסקור, כמו בצוללת כזה, מלמעלה מסתכל ומחפש כל הזמן מה יש. או, הנה מצאנו משהו. הולך. שוגר, אתה לא נורמלי, לא חבל. לא חבל. עכשיו, כולנו יש לנו גם כן מושגים בהנאות רוחניות. אדם שעשה פעם, היה לו קשה מאוד, אבל הוא עשה מעשה טוב, אבל טוב. עזר לי איזה מישהו במצוקה, באמת, משהו. ולא שהיה לו קל, היה לו באמת קשה. והוא ויתר על הרבה, והוא עשה את זה. אחרי שהוא עשה את זה, הוא מתמלא בהרגשה טובה. ההרגשה הטובה הזאת היא ממלאה, היא גורמת לאושר, אפשר לדמיין אותו. אם יגידו לו, בוא תמכור לי את ההנאה הזאת שהיה לך עכשיו, זה עוד לא השכר, זה רק ההנאה פה, ממעשה טוב. איפה הרגשת את ההנאה הזאת? אחד מחמשת החושים, בחוש המישוש, חוש הטעם, חוש הריח, חוש הראייה, שמיעה, חמשת החושים, זה לא באחד מחמשת. לא באחד מאף מחמשת החושים. הנשמה מרגישה את זה. מרגיש מלא, הוא מרגיש שהוא עשה את הדבר הנכון. הוא מרגיש אדם טוב. מה זה טוב? הוא מרגיש שהוא שווה את הקיום של עצמו. הוא התחבר אל התכלית, הוא מרגיש שזה טוב מה שעשיתי. בשביל זה באתי לפה. אני עושה דברים שמביאים אותי אל מה שבאמת בשביל מה שבאתי לכאן. זה טוב. בעץ הדעת זה השתבש. אתם יודעים, היה אדם אחד שלא שאלת, כשאנחנו כן, כל אחד מאיתנו קם בבוקר, אז אנחנו מחפשים, הרי מיד, הרי מה הקונפליקט הראשון שלנו בבוקר? אנחנו מתעוררים, פוקחים את העיניים. זה שיכול להיות שעון מעורר, יכול להיות חבר שמעיר אותנו, בן זוג, לא משנה. משהו מעיר אותנו. תמיד זה תאונה. כי השינה כל כך מתוקה. והקרית, לא שייך, לא שייך. עצם העצמה היא בשר מבשרי. לא שייך, לקום העקרית. חורף קר בכלל, ספיחת פוך, ערימה. לצאת החוצה, זה בלתי אפשרי. זה מאוד טוב במיטה. קצת שני אדם יודע, אני חייב ללכת לעבודה, אני חייב ללכת להתפלל, אני חייב לחזור. הוא יודע שטוב בשבילו זה לצאת מהמיטה. אבל מצד שני, אבל המיטה היא גם טוב. ויש לו כמו כף הקלע. הוא נזרק בין טוב לטוב. מעטים מהאנשים שאת הטוב השכלי ימירו, כן? יש להם את הטוב של הכאן המוכר, הגופני, הנעים, שזה השמיכה והכרית, והשינה המתוקה. יש את הטוב השכלי, אתה חייב ללכת, אתה חייב ללכת, אתה חייב ללכת, אתה חייב ללכת. כולנו נופלים לתוך המיטה. ההבדל יהיה אם לעוד דקה, לעוד 5 דקות, לעוד 10 דקות, לעוד 15 דקות, לעוד שעה, או עד בכלל. לא יודע, עד שיהפכו אותנו. זה רק ההבדל. מעטים האנשים שפאפ, קופצים. כמו מטוס, קופץ, טיל, אף מהמיטה. מה, זה טוב לקום. אנחנו מחפשים כל הזמן עינוגים. אנחנו לא זזים מנקודה לנקודה בלי שטוב לנו. אדם שיושב על כיסא, הוא מרגיש טוב, טוב, טוב. אם מישהו יבוא ויקרא לו, הוא יגיד, אל תפריע לי עכשיו, אל תפריע לי, אל תפריע לי, טוב לי עכשיו, אל תגע בי, אל תזיז אותי, אל תשום דבר. טוב לי. אנחנו מחפשים טוב. היה אדם שלא חיפש כל הזמן את הטוב הזה שאנחנו מחפשים. מי זה היה? אברהם אבינו. אברהם אבינו זה חזל של אמרנו זה פה בשיעור שלנו, כמעט כל שיעור אנחנו מזכירים את החזל הזה. אבל כל פעם יש בו את הטעם המיוחד שלו. אמר רבי יצחק, משל לאחד שהיה עובר ממקום למקום וראה בירה אחת דולקת. אברהם אבינו מסתובב בעולם,
אומרים חזל, משל למה הדבר דומה? לאדם שהלך ביער, פתאום הוא רואה איזה בית גדול, מפואר, הערות דלוקי, הכל שם ערוך. אמר, תאמר שהבירה הזו בלא מנהיג? מיד הציץ עליו בעל הבירה. אמר לו, אני הוא בעל הבירה. כך לפי שהיה אבינו אברהם, אומר, תאמר שהעולם הזה בלא מנהיג? הציץ עליו הקדוש ברוך הוא ואמר לו, אני הוא בעל העולם. אברהם אבינו מסתובב בעולם שאנחנו מסתובבים בו. אנחנו כל הזמן מסתובבים בעולם ומחפשים מה טוב, מה טוב, מה טוב, מה טוב, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה. אברהם אבינו לא מוכים, הוא לא הסתכל על זה. אברהם אבינו אמר, יש פה כל כך הרבה דברים. כל זה, מה זה אומר? הוא שאל את השאלה שאנחנו רואים אותו דבר בדיוק, אבל לא שואלים את השאלה. הוא שאל שאלה שכלית. אמר, אם יש רכב, בתחו יש נהג, אז כנראה שהנהג הזה, עם הרכב הזה, נוסע לאן שהוא. אברהם אמר, יש פה עולם שלם, כל כך הרבה דברים. אנחנו לא שואלים מהעולם הזה, מאין ולאן. יש פה בעל הבית, מה הוא רצה מכל, בשביל מה הוא שם פה עצים, עננים, שמיים, כוכבים, חיות, למה כל זה? אנחנו נותנו, זה לא מעניין למה. וואי, איזה יופי, וואי, איזה יופי, איזה יופי, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה. אנחנו נופלים בתוך זה. אנחנו כמו, רואים את עץ הדעת. טוב העץ למאכל. תעבר הוא לעיניים. נחמד העץ להשכיל. אנחנו לא שואלים אף פעם, רגע, מי נטע את העץ הזה? בשביל מה שמו אותו פה? את השאלות הנכונות. אברהם אבינו מסתובב בעולם שאנחנו מסתובבים בו, אבל הוא לא שואל את השאלות שאנחנו שואלים. הוא לא מחפש את מה שאנחנו שואלים. הוא שואל שאלות שכליות, הפיתויים לא מעניינים אותו. הוא אומר, רבותיי, דבר כל כך מורכב, כל כך יפה, לא יכול להיות שזה סתם. בשביל מה עשו את כל זה? הוא מחפש את התכלית שלשמה העולם קיים. אצלנו, אנחנו גם, לנו גם יש תכלית. מה התכלית? להתענג, ליהנות, ליהנות. כל מה שיש סביבי, במסגרת האפשר והמותר, ואם לא, אז גם קצת מה שאסור, לשאוב לתוך עצמי. יש לנו גם תכלית, אנחנו עסוקים, יש לנו תכלית ברורה בחיים. מה אנחנו עושים פה? נהנים. מה אתה עושה? מחפש ליהנות. אברהם גם מחפש ליהנות, אבל הוא שואל את השאלה הנכונה, אומר, מה כל זה התבזבז על שטויות? רק שנייה, אם כל כך דברים מורכבים, מי עשה את זה? למה הוא עשה את זה? לאן כל זה הולך? זה מה שעשה את אברהם העברי. אברהם עומד מעבר אחד וכל העולם כולו מן העבר השני. ההבדל השכלי בין כולם, בינם לבינו היה שהוא שאל את השאלה הנכונה. כל זה למה? לשם מה? לאן זה הולך? לאן זה הולך? אדם שהולך אל תכלית, זה אדם שמחובר, כמו אדם הראשון קודם החטא. הוא מחובר רק לטוב. דעת טוב, הוא מחובר לטוב, הוא הולך אל התכלית. לאן כל זה הולך? זה מה שהוא מחפש. אדם שמסמן את עצמו כתכלית, אני מרכז העולם. בשביל מה אני פה? לשאוב את כל זה אליי. הוא אוכל משהו טוב, אם יש בסוף הארוחה, אם יש משהו שהוא מצטער, זה למה הקיבה שלו לא יכולה להכיל עוד טיפה יותר, כי יש פה עוד משהו שהוא עוד לא טעם. וואי, חבל, אני לא סוגל אבל להכניס לפה. הוא התכלית. הוא התכלית. הוא שואב את הכל אליו, והוא, אצלו הכל מתחיל והכל נגמר. זה האדם שמחובר לדעת רע. דעת רע. שלמה המלך בקהלת, יש פסוקים ממש בסוף קהלת. וזכור את בוראיך בימי בחורותיך, עד אשר לא יבואו ימי הרעה. אומר שלמה המלך, בחור צעיר, יש לך עוד כוחות. אתה יכול עוד לעבוד. תזכור את בוראיך בימי בחורותיך, עד אשר לא יבואו ימי הרעה, והגיעו שנים אשר תאמר, אין לי בהם חפץ. יבואו שנים שכבר הבודי מתחיל לא סוחב. ואז שלמה המלך בלשון המתוחכמת שלו, היפה, כל כך מה. עד אשר לא תחשך השמש. כן, אומר, פדחתו של אדם, שהיא קורנת, כן? תסתכלו עליי, אדם קרח, מאיר. שמש, ככה זה נקרא, שמש. תראה, מתחיל להתמלא קמטים. ילד קטן, תראו איזה אור חלק יש לו. אדם מבוגר, כמו שהוא מתבקר, הכל... הפרצוף שלו נהיה כמו מחברת חשבון. עד אשר לא תחשך השמש, והאור, והירח, והכוכבים. המפרשים מסבירים, רש"י אומר, זה החותם, המאור עיניים.
הלסתות, הכל מתחיל להתעוות. ושבו האבים אחר הגשם, אדם, סוף חייו, הרבה לבכות, הדמעות, תשתשות הראייה. ביום שיזו שומרי הבית, שומרי הבית זה הצלעות של שהן שומרות על כל האיברים החיוניים בגוף, והתעוותו אנשי החיל, השוקיים שלו, הרגליים מתחילות להתעוות, ובטלו התוכנות, השיניים מתחילות לנשור, כי מעטו וחשכו הרועות בערובות, העיניים כבר לא רואות כמו שצריך, וסוגרו דלתיים בשוק, בעיות עיכול, בשפל כל התחנה, המעיים. ויקום לכל הציפור, ציפור מצפצפת ומתעורר מהשינה, השינה נהיית כבר לא טובה, וישחו כל בנות השיר, כל השירים, שום שרים, כל הדברים החשובים כבר לא חשובים, אדם זקן כבר לא, שום דבר כבר לא חשוב בעיניו. גם מגבוה יראו וחתחתים בדרך. אדם הולך בדרך, כל אבן קטנה הוא כבר מפחד שיכול ליפול ממנה. הוא לא כך יציב, הרגליים שלו כבר לא. וינעץ השקד, ויסתבל לך גב. העצמות מתחילות לבלוט, כל המפרקים מתחילים לבלוט, רואים את זה, אנשים מבוגרים. יסתבל זה מלשון סבל. הרגליים שלו כבר לא שסוחבות אותו, הוא בקושי סוחב אותם, הרגליים כבדות לו. ותפר האביונה, התאוות נחלשות לו, כי הולך האדם אל בית עולמו, וסובבו בשוק הסופדים. אני בליל שבת הייתי אצל אדם, שהוא קרוב לגוסס, פלן לצאת תפילת ערבית, ככה קצת ככה לשמח אותו. רואים בן אדם שוכב במיטה, צל, צל של בן אדם, צל. עד אשר לא ירתק החבל הכסף, ותורץ גולת הזהב, ותישבר כד על המבוע, ונרוץ הגלגל אל הבור, וישוב ואפר אל הארץ, כשהיה והרוח תשוב אל האלוקים אשר נתנה. זאת אומרת, תזכר בכל זה עוד לפני שהגוף בקבר מתפרק לגמרי. שלבים. זה מה שאומר שלמה, זכור, כן. זכור את בוראיך בימי בחורותיך. עוד לפני שיגיע כל התיאור הלא נעים הזה. מה קורה לגוף של הבן אדם? אבל אנחנו כצעירים, אנחנו לא יכולים לחשוב אפילו מה יהיה, מה יהיה, יהיה בסדר, מה יהיה. מסיים קהלת, אבל אבלים אמר קהלת, הכל אבל, הכל שטויות. שלמה מנך כל קהלת מדבר על העולם הזה, הוא אומר, בחור, אתה צעיר, תרגיע. זה לא נשאר לתמיד ואתה לא נשאר לתמיד. והכל רק דורך. נצל את הזמן, תפוס את עצמך. זה טוב בשבילך, זה יביא אותך לאן שצריך להגיע. שלא תגיע בלי כוחות לשם עם כלום וכשום דבר. מצרים, עד עכשיו דיברנו על עץ הדעת טוב ורע. מצרים, בעם ישראל זה בדיוק הנקודה הזאת. במצרים הדבר ש... נקרא לכם חז"ל, חז"ל שהוא... מניין שלא היה אומה באומות שהתעיבו מעשיהם יותר מן המצרים. האומה הכי גרועה בעולם. זה היה המצרים הקדמונים. תלמוד לומר, כמעשה ארץ מצרים, לא תעשו. מניין למקום שישבו בו ישראל, שהתאיבו מעשיהם יותר מכולם. איפה שעם ישראל נמצא, הגויים נהיים שם הכי גורים שבעולם. תלמוד לומר, אשר ישבתם בה לא תעשו. ומניין שישיבתם של ישראל גרמה להם לכל המעשים הללו, תלמוד לומר, אשר ישבתם בה לא תעשו. מצרים זה הכי גרוע מכל האומות שהיה. איפה שעם ישראל נמצא, זה נהיה הכי גרוע. ומי גרם למצרים להיות כל כך גרועים? זה אנחנו. מה? מה הכוונה בזה? אז העיקרון הוא מאוד פשוט. כשלוקחים, כן, שני דברים דומים ומניחים אותם ביחד, הם משתלבים אחד עם השני. אבל כשלוקחים שני דברים שהם לא משתלבים אחד עם השני, קיצוניים, הם לא יכולים להסתדר אל ההפך. כל צד זה לשמור על עצמו, אז הוא יותר מתחפר בתוך עצמו. כדי לשמור על הייחודיות שלו, הוא לא השני. שני דברים קיצוניים גורמים לכל אחד מהם להקצין עוד יותר. זה לא הולך עם זה. לא הולך. עם ישראל ומצרים זה שני הפכים, ובואו נראה. במצרים מה היה המקצוע שלהם? כישוף. חרטומי מצרים, כל המכות החרטומים בהרי מתמודדים. פרעה קורא למכשפים, לחרטומים, תעשו, תעשו. מה התפקיד של הכשפים? מה התפקיד של כשפים? מצרים הייתה אומה שהייתה מאוד מאוד חומרנית, מאוד מאוד תאוותנית. אבל אין מה לעשות, באיזשהו מקום לגוף שלנו יש מגבלות. היד שלי יכולה להגיע רק עד איפה שהיא מגיעה, היא לא יכולה יותר.
ואני רוצה גם מה שרחוק יותר. הכשפים, הכוחות המאגיים, עוזרים לי לשלוט על הטבע, גם איפה שהיד שלי לא יכולה להגיע. זה כשפים. כשפים זה כמובן, הם השתמשו בכוחות מאגיים אדירים, כדי למקסם את מה שלעולם הזה יש להציע, לשלוט על העולם איפה שאדם רגיל עם כוחות הטבעיים שלו לא מסוגל. זה היה הרעיון של הכשפים. ארץ ישראל היא מוגדרת בהיפוך לארץ מצרים. כי הארץ, ככה משה רבינו אומר בחומש דברים, כי הארץ אשר אתה בה שמה לרשתה, לא כארץ מצרים היא אשר יצאתם משם. ארץ ישראל זה לא כמו מצרים. מה יש? מה ההבדל? אשר תזרע את זרעך והשקית ברגלך כגן הירק. הארץ אשר אתם עוברים שמה לרשתה, ארץ ערים ובקעות, למטר השמיים תשתה מים. ארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה תמיד, עיני השם אלוקיך בא מראשית שנה ועד אחרית שנה. מצרים זה ארץ שיש לה את הנילוס. הנילוס הוא שדורם כל השנה. כל השנה. מצרים אין כמעט גשם. אם אני לא טועה, יש להם נראה לי 60 מילימטר גשם בשנה. 50-60 מילימטר. זה ארץ מדברית. כי בארץ ישראל, למשל, ממוצע פה זה 600 מילימטר. אנחנו ארץ שחיה על גשם. אין לנו נערות שמזינים אותם. מצרים זה לא קרה. מצרים זה ארץ שהיא בנויה על הנילוס. הנילוס כל הזמן נותן מים. הם לא צריכים אף פעם לבקש שום דבר, הכל נמצא. כן, הדלטה של הנילוס מאוד מאוד פוריה שם, זה מתפצל להמון, זורעים, שותים, יש להם הכל, הכל, הכל בכל מכל. ההגדרה שבתורה על מצרים זה, והשקית ברגלך כגן הירק, ברגלך. אין לנו דבר שהוא פחות מרגיש, פחות שכלי בגוף כמו הרגל. כשאנחנו רוצים להגיד על עבירות שאנחנו עושים אותן בלי לחשוב, זה נקרא עבירות שאדם דש בעקביו. הרגל, אין לה שכל לרגל. הרגל דורכת, היא גסה. כשאנחנו הולכים, אנחנו לא חושבים רגע אחד לאן הרגל דורכת. איזשהו טייס אוטומטי כזה אנחנו הולכים. לעומת זאת, ארץ ישראל זה ארץ אשר השם, עיני השם אלוקיך בה, מראשית שנה ועד אחרית שנה. למטר השמיים תשתה מים. פה כדי לקבל משהו טיפת מים, צריך להתפלל. תפילה זה מהראש. לא בהרגל. בארץ מצרים הכל זמין, הכל קיים, הכל נמצא, הכל כאן ועכשיו. חומר, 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 זה ארץ מצרים. ארץ ישראל זה לא ארץ שהיא עובדת בפורמט הזה. ארץ ישראל היא דורשת מאיתנו, אתה תקבל מה שאתה צריך, אבל זה בתנאי שאתה מחובר לאן שצריך. צריך להתפלל כל הזמן, כל הזמן להיות קשור לבורא עולם. ארץ מצרים לא צריכה להיות קשורה לבורא עולם. הכל נמצא אצלם כאן ועכשיו. זה ארץ מצרים, שונה מהותית מארץ ישראל. אצל המצרים, איפה שנגמר להם הידיים והרגליים, הם השתמשו בכשפים. הם מקסימו את כל מה שהם יכולים כדי לשעבד את החיים לתאוות של עצמם. כשהמצרים לוקחים את עם ישראל ומשעבדים אותו, אז הם משעבדים אותו בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה. הם משעבדים אותם בחומר, ולמדנו את זה שבוע שעבר, דיברנו. פתאום ורעמסס. פתאום, פתאום. רעמסס, מתרוסס. היו בונים מבנים שהיו קורסים, האדמה שם לא הייתה יציבה. למה לבנות בניינים איפה שהאדמה לא יציבה? לא חבל. יש לך כבר עם של העבדים, תעשה את הדברים. המצרים אמרו, לא צריך, אתה פשוט לשקוע בחומר, להיות בעולם הזה, בשביל העולם הזה, בלי שום תכלית. אתה לא בונה בשביל משהו, לא בונה בשביל שום דבר. כאן ועכשיו. כל הזמן לחיות את הכאן ואת העכשיו. המצרים זה הקצה הקיצון של עם ישראל. אם אנחנו עם שבאנו לעולם בשביל, אנחנו מכוונים, כמו שאמר הרמח"ל, אל העולם הבא. העולם הזה לפני העולם הבא זה פרוסדור לפני הטרקלין, זה ההכנה, זה הפרומו. פה עובדים, היום לעשותם, מחר לקבל שכרם. מצרים זה הקיצון של זה. הכל כאן, הכל כאן ועכשיו, כאן ועכשיו, כאן ועכשיו. בקיצור, עץ הדעת, טוב ורע, במצרים זה הרוע המושלם. רוע מהבחינה הזאת, לאכול ולשתות זה לא רע, אבל מי שעסוק בזה, הוא לא עושה דברים אחרים שיכולים לקדם אותו יותר. הוא שקוע בכאן ובעכשיו. בנביא, כן, על מצרים, זה נקרא בשר חמורים בשרם, זרמתם זרמת סוסים. חמור זה החיה הכי חומרית שיש, לכן נקראת חמור. שראה פעם חמור, יש לו הבאה כזאת, אטומה על הפנים. חמור. אין לו שום לחלוכית של הבאה, שום לחלוכית של איזה משהו רוחני, טיפה לתת חמור.
המצרים נקראים בשר חמורים בשרם. המצרים הקדמוניים, זה, המצרים של היום זה לא המצרים הקדמוניים. אלו הוגלו ורגע חזרו, לא חזרו, התערבבו כבר 100,000 פעם, אבל המצרים הקדמוניים, מה שהאבות ראו, כשעם ישראל יוצא ממצרים, כתוב, וינצלו את מצרים. שאבו ממצרים את הכל. אומרת הגמרא, אמר רבי ימי מלמד שעשאו כמצודה שאין בה דגן. ריש לקיש אמר, עשאו כמצולה שאין בה דגים. רוקנו את מצרים. כל מה שהיה טוב ללמוד ממצרים, להוציא ממצרים, עם ישראל לקח. עד כדי כך שהתורה אוסרת עלינו לשוב למצרים עוד הפעם. אין לשוב, אסור לחזור למצרים. מה יש? אין כבר מה להוציא משם יותר. את הלימוד הגדול של מצרים היה שהם רצו שקיעה בכאן ובעכשיו, מה שנקרא דעת רע, חיבור, דבר שלא מביא לתכלית. אין שום תכלית חוץ מכאן ועכשיו. אתם שמים לב, כן, יצאנו במצרים. אנחנו כל יום מזכירים יציאת מצרים. ליל הסדר עושים לילה שלם על יציאת מצרים. וחלס, כבר עשינו במצרים, מספיק כבר. 3,000, כמעט 400 שנה. למה צריכים לחזור על זה 1,000 פעם? כי תודעתית לא ממש יצאנו ממצרים. אנחנו עדיין מאוהבים והם הראו את חייהם בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה. עשינו העבודה היא חיינו, להיות שקועים בתוך העולם הזה, זה דווקא בא לנו בטוב. תודעתית לא ממש יצאנו משם. המאבק הזה, כן, חטא אדם הראשון שהכניס לתוך העולם את הדעת טוב ודעת רע, את החיבור לטוב ואת החיבור לרע, אנחנו מחוברים לרע, אנחנו מחוברים לכאן ולעכשיו. טוב לנו עם זה. זה לא מפריע לנו. אמרו לך, אבל מה יהיה, מה יהיה? זה מזרור מה שעכשיו, עכשיו, אחר גרע. הוא ניסה אלוקים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי במסות, באותות ובמופתים. ובמלחמה, וביד חזקה, ובזרוע נטויה, ובמוראים גדולים ככל אשר עשה השם, השם אלוקיכם במצרים לעיניך. אומר משה רבנו לעם ישראל, תגידו לי, אתם ראיתם פעם דבר כזה שאלוקים מגיע לתוך הטבע, תוך המקום החומרי ביותר שיכול להיות, ועושה 10 מכות, 10 מכות במצרים, רק הרי המכות על הים, אנחנו אומרים בהגדה של פסח, במצרים לקו 10 מכות, ועל הים 50 מכות, או שבמצרים לקו 40 מכות, ועל הים 200 מכות. או 50 ו-250. בורא עולם מגיע שם, וחרטומי מצרים כבר אמרו, כן, אצבע אלוקים, ירימו ידה, אמרו, יש אלוקים בעולם. זה היה דבר ברור וגלוי. מצרים מהקיצון הגיע לקיצון, כולם צעקו, יש בורא לעולם. אתה הוראת לדעת, כי השם הוא האלוקים. אין עוד מלבדו. במצרים הגיעו להבנה, מתוך שקיעה בחומר, עם ישראל שקע במצרים עד ממתת שערי טומאה. בתוך 50 יום הם הגיעו לשער הנון, קיבלו תורה, מקיצון לקיצון. איך עושים כזה מהר? כשמגיעים אל הקצה הגרוע של צד אחד, ושם בורא עולם מגיע ומנער את כל המערכת בצורה קיצונית כזאת, אפשר די מהר להתאפר אחור על הצד השני. אתה הורית על הדעת, כי השם הוא האלוקים, אין עוד. אין עוד מלבדו. זה הלימוד שיצא מתוך מצרים. תוך שקיעה בתוך כאן ועכשיו, התברר שאין עוד מלבדו. התכלית התגלתה. ראתה שפחה על הים אשר ראה יחזקאל בן בוזי. הסיום, הפינאלי של יציאת מצרים זה שביעי של פסח, קריאת ים סוף. שם זה כבר שפחה ראתה, זה כלי וענווה, הוא הצביעו באצבע ואמרו, זה כלי, ראו את אלוקים. ראו מראות אלוקים, דברים שלא ירומן. במתן תורה בכלל, מה שראו שם. מקיצון לקיצון, זה הגילוי של תכלית. ההתחלה, השעבוד מצרים, זה שקיעה בתוך הדעת רע. היציאה מתוך זה, זה לדעת טוב, להתחבר אל התכלית. עכשיו, משם והלאה, התפקיד שלנו זה כל הזמן, אנחנו נעים על הציר, על הציר הזה. מצרים מצד אחד ומתן תורה מהצד השני. וחיים של כל אחד ואחד מאיתנו זה, אנחנו חוזרים למצרים, והתורה הזהירה, לא לחזור לשם. או שאנחנו הולכים לקריאה למתן תורה. יציאת למצרים, או למתן תורה. דעת טוב או דעת רע? איפה אנחנו בסיפור הזה? וזה כל שנייה בחיים, אנחנו בדילמה הזאת. אבל זה יציאת מצרים, ולכן הנושא של יציאת מצרים, הוא מלווה אותנו כל יום, זכר יציאת מצרים, זכר יציאת מצרים. צריכים, חייבים להזכיר יציאת מצרים כל יום. קריאת שמע, פרשה השלישית זה להזכיר יציאת מצרים. כל יום צריכים להזכיר את זה. צריך לצאת משם. צריך לצאת משם. הגלות האחרונה, אנחנו אומרים את זה בקדושת כתר, אנחנו אומרים את זה. הן גאלתי אתכם, זה פסוק בנביא, הן גאלתי אתכם אחרית כראשית. הגאולה האחרונה תהיה כמו הגאולה הראשונה.
הגאולה הראשונה, בורא עולם התערב ועשה הכל. הגאולות שהיו אחר כך, זה היה תמיד ניסים כאלה, חצי נסתרים, חצי גלויים, היה ניסים, אבל לא היה כמו ביציאת מצרים, שכל הגוי עמדו ואמרו, אצבע אלוקימי, ולא היה. הגאולה האחרונה תהיה באותו פורמט. אם אנחנו רוצים לשאוף אל הגאולה האחרונה, להגיע אל הרגע הזה, להגיע אל הרגע הזה שאלוקים יתגלה לנו, כמו שהתגלה במצרים, עד שאתה הוראת לדעת, אתה ראית לדעת, מה זה לדעת? התחברת לזה, זניה, אני יודע, יש אלוקים. אתה הוראת לדעת, כי השם הוא האלוקים, אין עוד מלבדו. אין עוד משהו אחר חוץ מזה. רוצים להגיע לזה? דבר ראשון זה להוציא את הדעת מתוך הגלות. מצרים, מה שהיה שם, עיקר הגלות זה הגלות הדעת. לא ידעו להתחבר אל הדבר הנכון, שקעו בתוך ממתת שערי תומה של מצרים. עם כל המסתעף של זה. עכשיו נקרא לכם את הקטע שהתחלנו את אותו שיעור, עכשיו נקרא אותו בארוכה. ידוע כי עיקר הגלות הוא גלות הדעת. הגלות העיקרית, שזה היה גלות מצרים, וכל הגלויות שמגיעות, וזה הגלות של כל אחד ואחד מאיתנו, הגלות הפרטית, היא גלות הדעת. הדעת שלנו, אנחנו לא מחוברים לדבר הנכון. כאומרם, דעה קנית, מה חסרת? דעה חסרת, מה קנית? כי כשבא לאדם איסורים וצרות חס ושלום, אז אם דעתו ושכלו מיושבים עליו, נחשבים האיסורים בעיניו לכלום. אדם כשהוא נכנס לניתוח, מציל חיים, זה לא נעים, הוא אפילו סובל. הרופא מכאיב לו. הרופא מכאיב לו. אבל הוא מוכן לנשק את הידיים של הרופא, תודה, תודה, תודה שאתה מטפל בי, אתה מציל אותי. אדם שבאים אליו איסורים וצרות, הרי ממי זה מגיע? זה מבורא עולם מגיע. הוא יודע למה הוא עושה את זה. זה כנראה מה שטוב לך, זה ניתוח. אתה לא מבין עכשיו למה הניתוח הזה מגיע לך בדיוק. אתה לא מבין מה המחלה ומה פה התרופה. זה שאתה לא מבין, זה לא אומר שאין מחלה ואין תרופה. יש מחלה וזו התרופה. באותו רגע, אם אדם מרגיש בתוך הדכדוך של האיסורים, כל אחד עם האיסורים שלו, זה יכול להיות איסורים בשלום בית, איסורים של חינוך ילדים, איסורים של פרנסה, איסורים של בריאות, כל האיסורים שלו יהיו, צרות מצרות שונות. ברגע שאדם מבין, יש פה איזושהי מחלה ויש פה עכשיו טיפול, זה הטיפול. בורא עולם מטפל בי, לא איזה רופא, לא יודע מה בשר ודם. בורא עולם בכבודו ועצמו מטפל בי. מאותו רגע, מדכדוך ומתחושה של גלות, במקום שהוא לא רוצה להיות בו, ואיפה הוא נמצא, והוא בוכה על מר גורלו, הוא יצא לאורה גדולה. הוא יצא אל הגאולה. הוא עכשיו מבין מה הוא עושה פה, הוא מרגיש כמה טוב לו. הוא עובר טיפול. לוקחים אותו לאן שהוא צריך להגיע. כי יודע ומאמין באמת שהכל הוא טובות מאיתו יתברך ויתעלה. הכל זה טוב, אין רע יורד מן השמיים. וגם כי לפעמים ייראה בעיניו הטוב שימשך לו מזה לאחר זמן כנודע. מה גם שהמון פעמים גם אחרי זמן הוא גם רואה כמה זה היה טוב. או, שתברך זה טוב שזה היה ככה וטוב שזה היה ככה. בהתחלה לא תמיד קולטים. ועיקר האיסורים והגלות אשר לאדם הוא כשדעתו אינה מיושבת עליו. כשאדם אין לו את היישוב הדעת, הוא לא קולט נכון מה שעובר עליו. הוא חי את הקושי, והוא לא מבין שהקושי הזה הגיע מאיזשהו מקום. העולם הזה הוא פוסדור לפני טרקלין. אנחנו כאן באיזשהו תהליך. בגד, אם נוכל לשאול אותו בתוך המכונת כביסה, כשהמכונה ככה עובדת, זה לא פשוט מה שהבגד עובר שם בפנים. תסתכלו פעם, תעמדו לה, תסתכלו. קשה מאוד. אם שאלת הבגד נעים לך שם, הוא יגיד לא, אבל יש תכלית, הוא יוצא נקי אחר כך. הבגד הזה הוא לא בר לבישה, מטונף, מסריח, אפשר לבוש אותו. הוא עובר את מה שהוא עובר, אבל יש תכלית לסוף. אז הכיבוס הוא רע או הכיבוס הוא טוב? הכיבוס הוא מצוין, זה מתנה משמיים שיש דבר כזה, אחרת מה היינו עושים עם הבגדים שלנו? איך היינו מתלבשים? איך היינו הולכים? וגם כי לפעמים ייראה בעיניו, סליחה, ועיקר האיסורים והגלות אשר לאדם הוא כשדעתו אינה מיושבת עליו. אזי הוא מרגיש בנפשו גודל הצרות והאיסורים. כי אין לו במה להתחזק ולתן עצות בנפשו איך ומה לעשות. הוא לא יודע מה לעשות, הוא לא יודע מה לעשות. הוא בוכה, בוכה, בוכה. מה זה דבר? אתה עושה משהו, אתה לא עושה כלום. השתדלות פשוטה, מה שצריך להיות יהיה. מי שהביא את זה ייקח את זה. איך? אולי זה על ידי הרופא, אולי זה לא על ידי רופא, אולי זה לא יודע. אתה עושה מה שצריך לעשות, אבל מה אתה דואג?
אדם שדואג זה אדם שחי את הרגע. אין לו לפני ואחרי, אין בורא לעולם, אין כלום. אדם שיש אצלו בתמונה, אצלו בראש, בורא לעולם, הוא בגאולה כל הזמן. הוא לרגע אחד לא בגלות. אין לו שום מצוקה. וכאשר צועק במר נפשו להשם יתברך, והוא מרחם עליו ושולח לו דעה מיושבת, הוא בא להבנה, אז תכף הוא מיד נגאל מצרתו ודוחקו. ועל דבר הזה הוא גם כן גלות הכללי. מה שקורה לנו כעם ישראל, זה מה שקורה לכל אחד ואחד מאיתנו באופן פרטי. אנחנו לא מיושבים על עצמנו. אנחנו מחוברים למה שנקרא לדעת רע. אנחנו הולכים את הכאן ואת עכשיו ואת הרגע. כך האחים שלנו נראים. אנחנו רצים מהנאה להנאה רגעית. אין לנו שום תכלית, כל זה לאן הוגע, מה רוצה בעל הבירה, איזה בעל הבירה, מי זה בעל הבירה בכלל, יש דבר כזה, לא יודע, אומרים. חי את הרגע. אז כשהרגע גם לא מסתדר לו, הוא במצוקה נוראית שהוא לא יכול להקפליף, אין לו. זה אדם שהוא לא מופס נכון, הוא בגלות. עיקר הגלות זה גלות הדעת. יכול להיות בן אדם שהוא בגאולה גדולה והוא יושב וכולו ממורק בייסורים, ויכול להיות אדם שהוא יהיה בגלות נוראה והוא כולו מלא תענוגים, יושב אבסוד ברומו של עולם. אדם הזה לא בכיוון הנכון בכלל, הוא חי את הרגע. זה אדם שאין לו לאן להגיע אחר כך. זה הגלות וזה הגאולה האמיתיים. אז אנחנו כשאנחנו לומדים את הפסוקים וכן וקוראים בתורה, את ה... לומדים שניים מקרא ואחד תרגום, לומדים מה רש"י, לומדים חז"ל. יש את הסיפורים כמו שהסיפורים. אנחנו היום קצת ניסינו קצת להסתכל על הכל טיפה ככה במבט טיפה יותר גדול. איפה כל זה נוגע לי היום? אני כבר לא במצרים. אבל אני כל יום צריך להזכיר מצרים, כל יום. בוקר וערב, בוקר וערב, להזכיר יציאת מצרים. גם בימים וגם בלילות. יש חג שלם, שבעה ימים שעסוק בכלל בה בנושא הזה. ואפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים. לעשות מזה סיפור ולדבר על זה, ודאי כבר מכירים את הסיפור בעל פה. לא, תספר את זה עוד הפעם, תעשה עוד פעם כל הסרט עם כל הסימנים. די, למה? יצאת משם? אתה בטוח שיצאת? אנחנו לא כל כך בטוח יצאנו משם. והראיה, עוד לא נגאלנו. הנגאלתי אתכם אחרית כראשית. הגאולה האחרונה תהיה כמו הראשונה. זה תהיה גאולה של אתה הורית על הדעת, כי השם הוא האלוקים. אין עוד מלבדו. כשנראה לדעת, זה מחוברנו בחיים, שהשם הוא האלוקים. אין עוד מלבדו. אין עוד משהו אחר. זו הגאולה. על זה משה רבינו מדבר בתורה מפורש, בלי רש"י, פשוט. אז כל אחד ואחד מאיתנו עכשיו, מה נשאר לנו, כן? כן, הגמרא בכתובות אומרת, אין אני אלא בדעת, ואין עשיר אלא בדעת. עשיר ואני, זה לא משנה כמה יש לו. זה איך הוא חי עם מה שיש לו. זה לא משנה באיזה מצב אנחנו בחיים. לא משנה איפה אנחנו נמצאים, איפה אנחנו גרים, לאיזה הורים נולדנו. לא משנה מה הגובה שלנו, כמה שכל קיבלנו. זה לא משנה. אנחנו מחוברים לבורא עולם, אז אני זה אני, כי ככה בורא לא רצה שאני אהיה. הוא אמר לי, אם זה תעבוד, חבל שלא הייתי כזה וחבל שלא כזה. מה זה חבל? יש לך תפקיד אחר. בעולם הגדול לך יש תפקיד. והתפקיד הזה הוא רק שלך. אם אתה לא תעשה אותו, אין מי שיעשה אותו. אופה, פתאום אנחנו מלאים חיוניות. אני מבין ש... תבינו, משיח לא יבוא בלי שכל אחד ואחד מאיתנו יתקן את הפינה שרק הוא יודע לתקן אותה. זה מאוד חשוב מה שאנחנו שלנו לעשות לכל אחד ואחד מאיתנו. זה אדם שחי בדעת טוב. פתאום החיים שלו מקבלים אור גדול. אדם שחי בדעת רע, אז הוא לא מרוצה מהגובה שלו, מהמראה שלו, מהמצב הכלכלי שלו, מהשכונה, מהשכבה הסוציו-אקונומית שבה הוא גר. הוא לא מרוצה משום דבר. יש לו רק תלונות. זה גלות נוראה. וזה לא משנה איפה, מה יהיה לו. הוא תמיד יהיה בגלות. יש לו מנה, הוא רוצה 200. הוא לא יצא מזה, הוא תמיד. אבל אדם שהוא חי בעשיר, עשיר בדעה, אומר, השתבח שמו שבורא עולם, זה התפקיד שיש לי. ככה עם הגובה שלי, עם צבע העיניים שלי, שלי, עם המראה שלי, עם הכסף שלי, עם המשפחה שלי, שלי, הכל שלי. לזה באתי לעולם, ואם אני לא אעשה את זה, אין מי שיעשה את זה אחריי. יצטרכו להוריד אותי עוד הפעם לפה. כדי לתקן את זה, זה ג'וב רק שלי. אין עוד אדם בעולם, זה לא שאין אדם בעולם שצריך לעשות את זה. אין עוד אדם בעולם שיכול לעשות את זה, שיודע לעשות את זה. תבינו, כל אחד ואחד מאיתנו יודע להתפלל. איך שכל אחד ואחד מאיתנו יודע להתפלל, אין עוד אדם בעולם שיודע להתפלל ככה.
עם הרגש המיוחד של כל אחד ואחד מאיתנו, עם השכל המיוחד של כל אחד ואחד מאיתנו, עם ההבנה המיוחדת של כל אחד ואחד מאיתנו בתפילה, אין עוד אדם שיודע ככה להתפלל. ואם אנחנו לא נתפלל את הסוג תפילה המיוחדת הזו, העולם לא ישלם. יש תפילות של הארי הקדוש, יש תפילות של אברהם אבינו, וואו, זה תפילות ענקיות, בומבסטיות, זה פצצות, אני לא אומר שלא. אבל הם לא גמרו את כל העבודה. נשאר עוד כמה פינות שגם אנחנו צריכים לעשות אותם. זה פינות שרק אנחנו יודעים לעשות אותם. אדם שהוא חי בתחושה כזאת הוא בגאולה או לא בגלות. הוא מודה על כל דבר שיש לו. הוא אומר גם תודה רבה לבורא עולם על כל דבר שאין לו. טוב שאין לי את זה, זה משגע אותי. לא צריך את זה. אבל הייתי רוצה רכב אחר. למה? אם יש לך את זה וזה מה שאתה מסוגל, זה מה שאתה צריך, זה הכל. לא יותר מזה. פשוט את זה. זה מה שאמרו בארץ ישראל, דדה בכולי בי. זה שיש לו את זה, יש לו הכל. דעה. דדה לא בי, את זה אין לו? מה בי? אז מה יש לו? אין לו כלום. אם נצליח קצת, קצת, כל אחד מאיתנו, ואז זה שכרנו, אם אחד מאיתנו יצא פה הערב, כן? וטיפה יותר יתחבר למה שהוא צריך לעשות בעולם שלו. שלו, שלו. הבאנו אור גדול של גאולה לעולם, בפרשיות האלה של גלות וגאולת מצרים. קצת להבין את הסוגיות האלה, עץ הדעת טוב ורע, דעת, טוב, רע, מה זה טוב, מה זה רע. כשאנחנו מסתובבים בעולם, תמיד לשאול את השאלות הנכונות, זה ייקח אותי לאן שאני צריך להגיע? או זה מטה אותי מן הדרך, תוקע אותי בכל השטויות שאני עסוק בהן? אם זה לוקח אותי לתכלית, זה טוב. ואיפים שואלים אותי, הרב, אז מה צריך לעשות? התשובה האמיתית היא, אתה יודע. אתה יודע טוב מאוד. לא צריך לשאול רבנים. אתם יודעים, הטוב מאוד, כל אחד יודע טוב מאוד מה הוא צריך לעשות. יודע צדיק, צדיק מרת נפשו, כל אחד יודע בדיוק מה הוא צריך לתקן, כל אחד יודע מה... הכל ידוע, הכל ברור, הכל פשוט. הכי פשוט שבעולם. העקרונות, זה לומדים. הלכה למעשה כל אחד בחייו האישיים, כל אחד יודע. זה חוט השערה בין חושך, לאור גדול. והיה אלוקים את האור כי טוב, עץ הדעת טוב. הלוואי ונזכה.